שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של רצון עצמי. והשיחה תעסוק בעיקר באיך אפשר להעלים את הרצון העצמי. זאת אחת מהשאלות הכי קשות בעולם. איך בן אדם יכול לגרום לעצמו להפסיק לרצות? עכשיו, מה זאת אומרת? מה זאת אומרת להפסיק לרצות? קודם כל נסביר מה זה להפסיק לרצות. להפסיק לרצות פירושו שבן אדם ירצה משהו כלשהו בדיוק כמו שאבן רוצה. אבן רוצה משהו, לא רוצה כלום. גם בן אדם יכול להביא את עצמו למצב שבו לא יהיה לו שום רצון, שבו מבחינתו כל מה שיקרה טוב באותו מידה, שאין לו שום רצון עצמי, שום כלום. עכשיו השאלה היא, אוקיי, למה שבן אדם בכלל ירצה להפסיק את הרצון העצמי של עצמו? מה האינטרס של האדם לבטל את הרצון העצמי של עצמו? ואם אנחנו נתבונן על הדבר הזה, אנחנו נראה שבעצם כל הסבל שיש לאדם בחיים נובע אך ורק מכך שיש לאדם רצון עצמי. זאת אומרת, נכון שהאדם חושב, כן, אבל גם כל העושר תלוי בכך שיש לי רצון עצמי. אבל אם האדם יתבונן לעומק עכשיו לרגע אחד על הנושא של הסבל, וינסה לבדוק במה כל הסבל שבעולם תלוי, הוא יגלה שהסבל של האדם תלוי בכך שיש לו רצון עצמי. אם לאדם לא היה רצון עצמי, אם לאדם לא היה אכפת משום דבר, לא, הוא לא היה יכול להרגיש רע. עכשיו, לפעמים האדם מרגיש יותר רע מאשר טוב, והאדם אומר, אני מוכן לוותר על הטוב, העיקר שתעלים לי את הרע. זאת אומרת, יש מצבים בחיים שבהם האדם אומר, אני מוכן להפסיק להרגיש טוב, תמורת זה שתגרום לי לא להרגיש יותר רע. אז במקרה כזה לדוגמה, זה מאוד חשוב אם האדם יוכל לגלות איך בעצם להפסיק לרצות. כי מאחר שכל הרע נובע רק מהרצון העצמי, אז אם תצליח להעלים את הרצון העצמי של עצמך, ממילא לא תרגיש רע. ואני רוצה לחדד ולהגיד שלכאורה נדמה שאוקיי, גם כדי להרגיש טוב, גם בשם כך צריך שיהיה לאדם רצון. כי מה זה רע שאני רוצה ואין לי? או שיש משהו שיש לי טוב, אני לא רוצה אותו. אבל טוב זה כשיש משהו שאני רוצה אותו ויש לי אותו. אז בן אדם יכול להגיד כן, אבל אם אני אוותר על הרצון שלי, אני גם לא ארגיש טוב. אז אני כן רוצה לתקן ולהגיד שכשבן אדם מוותר על הרצון שלו לגמרי, אז הוא מרגיש טוב אחר, הוא מרגיש טוב של שלמות. מה זה אומר? זו שאלה אחרת. אבל כרגע בוא נתמקד בנושא של איך מבחינה טכנית אפשר להעלים את הרצון העצמי. ולפני שניתן את התשובה, נסביר למה בעצם אי אפשר להעלים את הרצון העצמי. והסיבה שאי אפשר להעלים את הרצון העצמי, אי אפשר להעלים את הרצון העצמי, אחר כך נסביר איך, אבל הסיבה שאי אפשר להעלים, היא משום שיש כאן פרדוקס. כל דבר ודבר שהאדם יעשה כדי להעלים את הרצון העצמי של עצמו, זה עצמו נובע מהרצון העצמי. זאת אומרת, נגיד שאדם יעשה איזה משהו כדי להעלים את הרצון העצמי, אבל תמיד זה נובע מתוך כך שהאדם רוצה להעלים את הרצון העצמי של עצמו. זאת אומרת, גם בן אדם, נגיד בן אדם אגיד, טוב, אם אני אחשוב ככה וככה, לא יהיה לי רצון עצמי. אבל זה שאתה חושב ככה וככה, זה נובע בגלל שיש לך רצון עצמי, שלא יהיה לך רצון עצמי. ונחדד עוד יותר, להעלים את הרצון העצמי, לא, פירושו לא רק להפסיק לרצות, אלא גם להפסיק לרצות לבטל את הרצון העצמי. זאת אומרת, שאני אומר שבן אדם צריך להעלים את הרצון העצמי כדי לא להרגיש רע, הכוונה לבטל כל רצון. זאת אומרת שגם אם אתה רוצה לבטל את הרצון העצמי של עצמך, גם זה נקרא תאווה וגם זה נקרא רצון שגם אותו צריך לבטל. האדם צריך לא לרצות כלום. אני לא רוצה שיהיה לי רצון עצמי, ואני לא רוצה שלא יהיה לי רצון עצמי. לא אכפת לי אם יש לי רצון עצמי, ולא אכפת לי אם אין לי רצון עצמי. לא אכפת לי משום דבר. ועכשיו השאלה נשאלתי, ולכן יש פה את הפרדוקס, כי לא משנה מה שתעשה, תמיד ישאר לך רצון עצמי. בן אדם לא יכול לגרום לעצמו להיות חסר רצון. בן אדם שכל אחד ישב עם עצמו ויחשוב, מה אני יכול לעשות כדי לגרום לעצמי להפסיק לרצות? מה אפשר לעשות? כלום. ומאחר שאי אפשר לעשות כלום כדי להעלים את הרצון העצמי, ממילא זה אומר שהאדם נגזר דינו לסבל. כי אי אפשר לסבול בלי שיהיה לך רצון. וזאת אומרת, אין אפשרות שבן אדם בעולם יסבול בלי שיהיה לו רצון כלשהו. כי אם אין לך רצון, אז אתה לא יכול לסבול. ועכשיו גם נחדד הפוך. אי אפשר לא לסבול כשיש לך רצון. כי כל זמן שיש לך רצון, אתה תמיד חווה שחסר לך משהו. בן אדם לא יכול להרגיש שלמות. בן אדם לעולם לא ירגיש שלמות כל זמן שיש לו רצון. ויותר מזה, הסיבה שהאדם לעולם לא מאושר, והסיבה שלא משנה מה שיתנו לאדם, הוא לעולם לא יהיה מאושר, היא משום שהאדם יש לו רצון. האדם יש לו רצון עצמי, והרצון הזה הוא זה שגורם לאדם תמיד לא להיות מאושר. ואז עכשיו השאלה נשאלת איתו, מה עושים כדי להעלים את הרצון? והתשובה היא פשוטה. יש דרך אחת להעלים את הרצון.
הדרך היא על ידי הבנה. אם תבין משהו מסוים, הרצון שלך יעלה מעצמו. יש שכל מסוים שאם האדם יבין אותו, הרצון שלו יעלה מעצמו. ועכשיו, כאן אני רק רוצה לתת את הדרך לעניין. מה זה השכל הזה וזה? זה כבר נושא אחר. אבל כאן אני רוצה לתת את הדרך, לתת את הדרך, את הנוסחה הבדוקה ומדויקת, שאם האדם יעשה אותה, הרצון שלו יעלם. והנוסחה היא נוסחת השאלה. זאת אומרת, האדם שרוצה להעלים את הרצון העצמי של עצמו, מה שהוא צריך לעשות זה לשאול את עצמו, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? בן אדם צריך לקחת כל רצון שיש לו. אם הוא רוצה להעלים את הרצון הזה, יש דרך פשוטה ומדויקת לגרום לרצון הזה להיעלם. שהאדם יכול להביא את עצמו למצב שלא יהיה אכפת לו בכלל אם הוא רוצה את הרצון הזה או לא. לא רק שהוא יעלים את הרצון, אלא שזה בכלל לא יטריד אותו אם הוא רוצה את הרצון הזה או לא. ומה הדרך? הדרך זה על ידי שאדם שואל את עצמו, למה אני רוצה את הרצון? בן אדם יכול לקחת כל רצון, אני רוצה משהו מסוים. למה אני רוצה את הרצון הזה? מה הסיבה שבגלל אני רוצה את הרצון הזה? אם בן אדם ישאל את עצמו מספיק פעמים, למה אני רוצה את הרצון הזה? מה הסיבה שבגלל אני רוצה את הרצון הזה? בסופו של דבר, ויחפור עד הסוף, לא יפחד. עד הסוף, אני רוצה להבין למה אני רוצה את הרצון הזה. מה הסיבה שבגלל אני רוצה את הרצון הזה? בדרך של האדם, עד שהרצון שלו יתבטל, יעברו עוד הרבה דברים. בן אדם פתאום יגלה כל מיני תובנות על עצמו, יגלה כל מיני דברים על מי הוא, מה הוא, מאיפה נובעים הרצונות שלו וכו'. אבל בן אדם צריך לגלות מאיפה נובע הרצון הראשון. לא רק מה גורם לי לרצות, אלא מה גורם, מה הרצון הראשון, מה התהליך הראשון, מה הדבר הראשון שיוצר את הרצון שלי כרגע. מה כרגע בשורש המציאות יוצר את הרצון שלי כרגע. דהיינו במילים אחרות, מה בכלל גורם לכך שבמציאות שלנו יהיה רצון. ומי שיתבונן על הדבר הזה מספיק, בסופו של דבר הוא יגיע לנקודה של ההשתוות, למקום שבו לא תהיה שאלה בכלל. למה לא תהיה שאלה? כי אדם מגיע לתפיסת מציאות כזאת שבה אין בכלל הבדל בין רצון, בין יש רצון לאין רצון. תפיסת מציאות אחרת לגמרי בצורה מוחלטת. וכל בן אדם שרע לו בחיים, יש נוסחה מדויקת ומוחלטת שעובדת תמיד. קח את הסיבה שרע לך, ותשאל את עצמך, מה הסיבה שרע לי? למה רע לי? מה הסיבה שרע לי? האם זה בגלל המציאות, או בגלל שאני לא רוצה אותה? ולמה אני לא רוצה את המציאות? ומה הסיבה שככה? ומה הסיבה שככה? ומי שיגיע לסיבה הראשונה, מובטח לו שהרע יתהפך לטובה. במוחלט, אין שום אפשרות להמשיך לסבול אם אתה מבין למה, מה הסיבה שבגללה אתה סובל. אבל לא מה הסיבה כלפי חוץ, מה הסיבה הראשונה, מה הסיבה שאני בכלל רוצה לא לסבול, מה הסיבה שבכלל יש לי רצון כלשהו. ומי שעשה את זה מספיק פעמים, הוא יגיע לשכל מסוים שהרצון שלו יתבטל ממנה. זאת אומרת, אין כאן איזה טריק של אם תחשוב ככה לא יהיה לך רצון, כי זה לא יעבוד. כי גם אם תחשוב ככה או ככה, תמיד יש לך רצון כלשהו. הנושא הוא אחר, בן אדם צריך לשאול את עצמו שאלות מסוימות, כגון למה אני רוצה את הרצון שלי, ומי שעשה את זה מספיק פעמים, הוא יקבל שכל מספיק גדול שהרצון שלו יעלם ממילא. ולא שבאמת הרצון שלו יעלם, הוא ימשיך לרצות, אבל שהוא לא יחווה את זה כהבדל בין רוצה ללא רוצה, שמבחינתו רוצה ולא רוצה, זה יהיה אותו דבר ממש. ושיהיה לכולם המשך יום טוב. תודה.